בשטחים אינו מעיד על המתרחש. נוכל להסבוס, נו די, נו, אמרנו זה one time thing. הערבים הם אזרחי המדינה הזאת. לוסי הזאת מהממת, שים לי את שניים. וואלה, יקוסה אבו חשמיל. ובבחירות הקרובות הם ינהרו בכמויות אדירות. מהמם, שים לי ערבים נוערים. الله أكبر לא טועה, الله يرحم الجدار שים לי ערבים ישראלים נוערים. לא טוב. שים לי פוליטיקאי ערבי שהוא סבבה. אתם תעופו ויישאר העם הפלסטיני תביאו לי מים, עוזר הפקה. ועל חמתכם שים לי פוליטיקאי ישראלי שמדבר על ערבים. Now we can be selective. לא את זה, מה ישראל? עזוב ויז'ואל, תחזור ללוס. ועל חמתכן הצדיקה. ובבחירות הקרובות הם ינהרו בכמויות עברנו את זה. אדירות לקלפי אינשאללה. זה לא היה כזה נורא, נכון? פרש טורקי! לא זו שתיכם! מה טורקי? הרגע שתינו מקיאטו! הלו! כן בוס, מן הצמח? מה, היא עדיין חיה? וואלה, היא גם כוסה. מנוער בכמויות אדירות אל הקלפי. מי הערבים? המזרחים. אני על זה. שים לי ערבי יותר מתון. איימן עודה, אתה תומך טרור. מה אתה עושה? אמרתי לך ערבי, לא מרוקאי. אבל בוס, יוסף חדד הוא ערבי משלנו. יוסף, בוא אחרי זה בוא לבירה. הלו, אני על זה, היא תצא, מדהים. תחזור ללוסי, אני על זה. תכניסו את הבן זוג של לוסי, ובלי אינשאלות, אמפתיה ללוסי. יופי. 3, 2, 1, קיו. אוי! בוא נציג את האורח הזה. והוא בעלה. נראה לי חלקנו את זה. מה זה, מה יוצא לי יוסף חדד? איזה ג'וס! בוס, זה צחי הלוי. אוי, דוחה. ניסוי תערובת. ועוד עם מרוקאי. אני מרוקאי. הלו, כן בוס. כן. עוד אינשאללה אחת והיינו גמורים. אינשאללה. שמישהו יעיף לי את המרוקאי! הרבוש הזה מהאולפנים! אינשאללה. רני רהב, תחזור לשתיים.